שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק איזה פרק? 7? אני אורן ברסקי, ניר גולדברג. שלום לכולם. יאללה בוא נצא לדרך. מגניב. השקעות נדל"ן בחול עם אורן ברסקי וניר גולדברג. מנתחים לעומק אפשרויות השקעה נדל"ניות מעבר לים. בחסות קרן הריט נקסט פוינט, המתמחה בהשקעות נדל"ן מניב. אוקיי ניר, אז תראה, היום בפרק, מה שאנחנו רוצים לדבר, אני טיפה רוצה לחבר את זה רגע לפרק הקודם שלנו, דיברנו שם על נושא המינוף, הגדרנו את זה כחיידק האלים שעשוי לטרוף עסקאות ולטרוף לא במובן החיובי, אלא בעצם לחבל בעסקאות, להרוס אותם, לפגוע בתשואה, לפגוע בקרן, ונתנו כל מיני דוגמאות. וגם התייחסנו שם ככה יחסית בקטנה, לאיך גם כן שינויים מסוימים במקרו משפיעים גם על תמחור של נכסים, ולמה זה עובד מה שנקרא כאיזה תנועת מלקחיים, על האקוויטי של יזמים ומשקיעים. והבטחנו שנרחיב קצת את העניין לנושא של תמחור. אז זה מה שנעשה בפרק הזה, אנחנו נדבר קצת יותר על תמחור נכסים, איך מתמחרים נכסים, מה משפיע על המחיר שלהם. זה בעצם מה שנעשה פה. מעולה. אז בואו נתחיל אולי איזושהי שאלה ככה מאוד בסיסית שלחלקכם יכול להיות שתהיה אינטואיטיבית, שבסוף אני שואל את השאלה אליך אורן. אוקיי? אתה יש לך היום לצורך העניין ריבית שאתה יכול לקבל בבנק על כסף תפקיד, פקם, 5% ריבית, תשואה, ואני מציע לך לקנות היום דירה בפריים, או אזור טוב בישראל, שגם תיתן לך 5% תשואה, תשואת שכירות, בוא נניח שהשוכר שלך עכשיו 10 שנים, הכל סבבה, הדוד לא מתפוצץ ואין כלום, נטו, 5% צריך נטו בהבטחה. על פניו. איפה אתה שם את הכסף? על פניו, עם הריבית חסרת הסיכון שלי, זה מה שאתה מתכוון, ריבית חסרת הסיכון שלי היא 5%. אין לי מה לחפש השקעה בעלת סיכון, שיש בה שום מרכיב סיכון, תמורת אותו פיצוי בעצם, אני רוצה פיצוי. תמורת 0 פיצוי, בדיוק. אוקיי, אז מה כן? אז פה כבר נכנס למשחק. מה הפער שאני רוצה לדרוש מעל הריבית חסרת הסיכון, כדי לקחת סיכון. בדיוק, אז פה נכנס... איזה וכמה סיכון. אז בוא נכנס איזשהו אלמנט של בוא נקרא לו אולי טיפה סובייקטיביות או משהו אישי, זאת אומרת, אוקיי, אם עכשיו מציעים לך דירה ב6% סבבה, 8% סבבה, 10% סבבה, 5.5% סבבה, הרי ברור לנו שב5% עקרונית, ועוד רגע נרחיב על זה, עקרונית, התשובה היא ברור, אני שם את הכסף בבנק. אבל זה בדיוק מה שקורה היום בשווקים. יש היום ריבית בבנק, ויש דירות בישראל, שהריבית בבנק היא גבוהה יותר מהתשואת שכירות, ויש נכסים הפוכים, שאתה יכול לקבל להם תשואה גבוהה יותר, ועדיין שווה לשים את הכסף בבנק. אז מה בעצם, וזה אולי המבוא מה שנקרא נכון, כי תכלס אתה אומר, אוקיי, 5% בבנק, אבל איפה יש דירה בישראל? היום, בוא נדבר תכלס היום, כשאנחנו מדברים היום, פיקדון בבנק נותן לך איפשהו בין 4 ל-4.5%. נכון. ודירה... 3, בוא נגיד ממוצע 3%, ואז נשאלת השאלה, אז רגע, אז למה לקנות דירות להשקעה בישראל בכלל? ואנחנו עדיין רואים שיש משקיעים שקונים דירות בישראל, איך מסבירים את האנומליה הזאת? אז איך אתה מסביר את האנומליה הזאת? אז יפה, אז קודם כל שאנחנו מסתכלים באמת רגע, נקרא לזה 20 שנה אחורה על גרף הריבית, בין אם זה בישראל, בין אם זה באירופה, אז באמת איזושהי אנומליה שאתה אומר, אוקיי, התקופה הזאת של ריבית גבוהה, היא בדרך כלל תקופה קצרה, אוקיי? ברמת של חודשים, זה יכול להיות אולי שנים בוליות, אבל בוא נגדיר אותה כתקופה קצרה. כלומר, אם אתה כמשקיע בא ואומר לעצמך את המשפט הבא, אוקיי, ואני כמובן גם שם שנייה אחת בצד, או מנטרל שנייה אחת את הנושא של עליות והורדות מחירים, כי זה גם קשור באיזשהו מובן לריבית, עוד נגיע לזה. אנחנו מדברים רגע רק על תשואת שכירות, שיהיה ברור לכולם נטו. אוקיי? אז זאת אומרת, אם הריבית היום הולכת לרדת, או אתה מעריך שהיא הולכת לרדת, ובוא נגיד שכמו שאמרנו בדוגמת הבנק יכול לקבל, בוא נשאר בדוגמה הגולה של 5%, למרות שהריבית נמוכה יותר, זה נכון? ובדירה באזור פריים בישראל, או אזור טוב, שתמיד יהיה מושכר. כשאני אומר פריים, הכוונה שתמיד יהיה מושכר, בסדר? לא הולכת לכל מקומות, שיש כל מיני אנומליות. אוקיי? אז אתה בעצם אומר, אם אתה מעריך שהריבית הולכת לרדת, סבבה, אז כן שווה לי כנראה לקבע תשואה של 4, אם אני מעריך שהריבית הולכת לרדת חזרה לאזורים של 1%, או של... הזכרנו ריבית חסרת סיכון, היא זמנית הרי. היא זמנית. היא לפי שנה, הבנקים לא נועלים לך. נכון. ריבית לשנים, הם נועלים לך שהוא משהו מעל הפריים, נכון. ואם אתה צופה שהריבית תרד, אז בעצם
נעלת את השנה, אבל כאילו כל השנים בבאות אתה צריך להסתפק בפחות. נכון, מה גם שיש הרבה מאוד מכשירים שנותנים לך ריבית צמודת פריים, אז אתה בכלל, זה משתנה חודשי, זאת אומרת, בדיוק. לא, התכוונת לזה שיש גם ריביות שהבנק מקבל לך 3 חודשים לשנה, אבל זה טווח קצר, אוקיי? אז באמת נכנס האלמנט הזה של מה שנקרא, אוקיי, אז בעצם אנחנו מדברים תמיד מה שנקרא פער ריביות, איזשהו אלמנט של ספרד, בוא נקרא לו מרווח, בעצם על ריבית חסרת סיכון, וזה בתקופות שהן תקופות רגילות. אני אגיד לך, אני כרגע, יש לי 2 תובנות כבר לגבי התחלת השיחה הזאת. קודם כל, אחד זה שכשאתה מסתכל על הריבית חסרת סיכון, זה לא נכון למדוד אותה בטווח של השנה. אתה צריך לקחת כמשקיע, אתה אומר מה טווח ההשקעה שלי נגיד, בוא נראה 5 שנים ממוצע קדימה, אז עכשיו אולי היום בבנק יש לי איזושהי ריבית שהיא יותר, אבל אם הצפי הוא לעבר ירידה, אז בעצם אני צריך להעריך מה תהיה הריבית הממוצעת שלי על פני 5 שנים האלה של תקופת ההשקעה, ויכול להיות שהיום אני נכנס לנכס שאני באיזשהו פער ריביות לא מספק, אבל אם אני בוחן את זה בראש כממוצע לטווח ההשקעה שלי, אז יכול להיות שזה כן ישתלם לי. זו תובנה אחת. נכון, רק משפט הזה, ומה שגם נכון באחד בנדל"ן, זה שתמיד, השקעה בנדל"ן היא לאו דווקא השקעה קצרת טווח, נכון שתמיד אפשר למכור, אבל זה לא נזיל בלחיצת כפתור, זה לא מניה. נכון. והתובנה השנייה היא שבסוף, ומה שאנחנו מדברים עליו, הסוג של האנומליה הזאת, אנחנו מדברים כרגע על שוק בעצם נדל"ן למגורים, שהוא במהות שלו לא שוק שהוא רק של משקיעים. זאת אומרת, הוא לא כמו נדל"ן מסחרי. הוא ברובו לא משקיעים. הוא ברובו אנשים שגרים בדירות שלהם, אז לנוסע ומי שצריך לקנות דירה כי הוא צריך לגור בה, הוא פחות מסתכל על זה דרך הפריזמה של מה כדאי לי לעשות עם הכסף, כי אני פשוט צריך לקנות דירה בשביל לגור בה, ובגלל זה אולי, ופה כבר אנחנו יכולים להיכנס לכל מיני התפלפלויות אחרות לגבי מדינות אחרות, למה באמת, השאלה, למה בישראל התשואה כל כך נמוכה, הנדל"ן למגורים כל כך יקר, לעומת מדינות לא פחות אטרקטיביות, ערים לא פחות מרכזיות מחדרה בעולם, ששם כביכול אתה אומר, איך בחדרה אני 3%, ובמדריד אני 4.5%. בדיוק, אז בעצם מה שכאן נגעת בנקודה, כי באמת אנחנו רגע באים איזושהי פריזמה או נקודת מבט של משקיעים, ובעצם התחלנו את השיחה בזה שבעצם אנחנו אומרים, רגע, מי שבא לקנות דירה זה כאילו הוא בכלל משקיע, אבל לא, ברגע נדבר שאנחנו מסתכלים היום על ישראל או מדינות מערביות גדולות בעולם, אז בישראל, אם אני זוכר נכון, זה 65-66% בבעלות, מחזיקים בבעלות, זאת אומרת, בכלל לא באים, מסתכלים בכלל על תשואה. זאת אומרת, שוק המשקיעים בישראל הוא בערך שליש. בערך שליש. זאת אומרת ששני שליש בכלל, המילה תשואה בכלל, היא לא מדברת אליהם. זה לא שאנשים הם פריירים, כן, שלא ישתמע, אבל באים היום זוג שהתחתן, בסוף אנשים צריכים... או משפרי דיור, לא משנה. כן, לא סתם הבאתי זוג שהיום התחתן, והוא מחפש דירה למגורים, הוא לא עדיין אולי נמצא באיזשהו שלב של מחפש תשואה וכו'. אז בואו רגע נקדם את השיחה שלנו. זאת אומרת, הנושא הזה של השוואה מול ריבית חסרת סיכון, הוא כנראה יותר מאפיין שווקים שבו זה 100% משקיעים. זאת אומרת, או חברות ציבוריות, או חברות פרטיות, או משקיעים, או נדל"ן מסחר. זאת אומרת, אין בעלים... אז בוא... סתם ניקח נגיד קניונים, אוקיי? הבעלים של קניונים זה לא אנשים שמוכרים את שמחזיקים בקניון בשביל למכור את החולצות שהם מכינים. אז בוא נגיד את זה יותר... זה משקיעים, או חברות שהן משקיעות, או חברות יזמים. אז בוא נגיד את זה יותר מזה, זאת אומרת, השוק היחידי שבאמת יש בו אולי גם אנשים שהם לא רק משקיעים, זה מה שנקרא סקטור הרזידנציאל, שוק המגורים. זה השוק היחידי למעשה שיש בו אנשים שאומרים, אני בא לקנות את זה לעצמי. הרי כל שאר הסקטורים, ואמרת קניונים דוגמה, וזה נכון להכל, זה נכון לבתי אבות, זה נכון למלונות, זה נכון לדאטה סנטרים, זה נכון להכל. זה שוק שיש בו 100% משקיעים, ושם ברוב המקרים, אוקיי, האנומליה היא כמעט ואין אנומליה. שוב, יכול להיות שיש איזושהי אנומליה זמנית, בגלל שיש באמת ריבית שהיא בפיק ריבית, ואתה אומר, עכשיו אני אקנה את זה, זה נכון שזה תשואה יותר נמוכה, אבל נו באמת, הפיק ריבית הזה הולך לרדת, ואני עדיין שווה לי לקבע את התשואות הגבוהות, ואגב, בגלל הריבית הגבוהה, אז אני מזכיר לכם, בגלל שיש מרווחים, וכאילו, אוקיי, אם היום יש בבנק 5%, אז כנראה שאף אחד לא הולך לקנות בית אבות ב-4. הוא יקנה את זה ב-7 או ב-6, זאת אומרת, תמיד גם מצאות מה שנקרא קאפים, קאפרץ או שיעורי היוון. אבל רק להשלים את לפני שנעבור הלאה, רק להשלים את הנקודה, כן,
בסוף, גם במדינות, אנחנו רואים שאחוז הבעלות בישראל הוא לא שונה ממדינות אחרות, ועדיין יש את הפער הזה, שהוא כנראה נובע, א', משני דברים. אחד מהתנאים האובייקטיביים הייחודיים לישראל, שזה עץ אוכלוסייה שלא דומה לשום דבר בעולם המערבי, שטח מאוד מאוד מוגבל ומצומצם, וגם אין פה, למעשה, אין פה שוק שכירות מוסדר כמעט בשום צורה, ואם יש, הוא מאוד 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 מינורי, לעומת מדינות אחרות שיכולת אחוז הבעלות הוא מאוד מאוד דומה, אבל השוק המשקיעים, שוק השכירות המוסדי נקרא לו, קיים. הרבה יותר, הוא קיים, הוא מוסדר, הוא הרבה יותר מהותי, ולכן, כן, שם רואים קצת צורות יותר קרובות, או יותר טובות מאשר בישראל, כי זה... האנומליה יותר קטנה. האנומליה היא קטנה יותר. אבל שוב, אנחנו בעצם רוצים לדלג לנדל"ן המסחרי, ושם כן, כמו שאתה אומר, לא תקנה מרכז מסחרי בקאפ, מה שנקרא, בריבית, בצורת תזרים שאתה יכול לקבל בבנק. לא תראה כאלה עסקאות, כנראה. אלא אם כן, השבחות וכאלה. נכון. שוב, יש לפעמים אנומליות, אני מדגיש את זה, כי זו נקודה שאנחנו בדיוק נמצאים, ממש as we speak, אנחנו נמצאים ממש בסמוך לפיק ריבית, אנחנו רואים לפעמים אנומליות קטנות כאלה, אבל בסדר, זה משהו שהוא נורא זמני. אני כן רגע רק רוצה לענות את העניין הזה של הסקטור המגורים, כי כן לקחתי פה כמה מדינות כהגבלה, כי דיברנו רגע על ישראל, אבל אנחנו בסוף מדברים על השקעות נדל"ן בחו"ל, אז אמרנו שהיום בישראל באמת יש היום משהו כמו 2/3 שמחזיקים בבעלות, והשליש הנוסף בעצם הם סוחרי דירות. כשאנחנו היום מסתכלים לצורך העניין על גרמניה, לדוגמה שהיא דווקא הצד השני של ההגבלה, ששם זה ממש 50-50. בסדר, שם באמת כמעט ולא רואים את האנומליות האלה, זאת אומרת שגם הסוחרי דירות, או סליחה, אלה שהולכים וקונים דירות לצורך השקעה, הם כאילו חתך משמעותי, אוקיי? שזה 50%, זה לא מעט. זאת אומרת, בואו נגיד, יש 47% בעלות בגרמניה. 47% בעלות בגרמניה. אבל היא גם ידועה בזה שיש חוקי הגנה דייר מאוד מאוד סדורים, זאת אומרת, מאוד מאוד מוסדר נושא השכירות, שוק השכירות מאוד מאוד מוסדר שם. בדיוק. בסדר, אז אוקיי, סתם, אגב, מי שזה, ספרד, הסתכלנו 75% בעלות, פורטוגל 74%, יוון 73%, אנגליה 65%. בסדר, אז רק רגע לנעול את הנושא הזה, זאת אומרת, ככל שיש דווקא פחות בעלות בדירות, יותר סוחרים, משמע, יש יותר משקיעים שרוכשים דירות, תראו שהאנומליה הזאת מאוד מאוד מצטמצמת, ובאמת נכנסים למקום של מה שקרה מרווח על ריבית בסיס. שוב, אני מדגיש, סקטור המגורים בלבד. אוקיי? סקטור המגורים בלבד. מגורים יחסית קל גם להעריך נכס מגורים, כי יש הרבה כאלה, ויש הרבה נכסים דומים, ויש הרבה בשכנות, ויש הרבה עסקאות גם, אז יחסית קל להעריך מחיר. אבל אם אנחנו יוצאים משם לנכסים אחרים, קצת בשוק המסחרי, קצת יותר נדירים, אז שם כבר יש בעיה להעריך יותר במדויק, ושם איך בעצם אז אתה מעריך? זאת אומרת, מה הפיצוי שעכשיו משקיע ידרוש, לעומת ריבית חסרת סיכון? בדיוק, אז רגע נחדד את מה שאמרת, כי זה נקודה חשובה. אז באמת, כשבא היום משקיע ואומר, אני אסתכל על דירה, אז איך הוא מעריך את השווי של הדירה? איך הוא יודע שהוא עושה עסקה טובה? מה שנקרא, תמיד בסדרות האמריקאיות רואים קוראים לזה קומפס. באמת, מה זה קומפס? השוואות, comparables. אוקיי, אז הוא אומר, בוא נראה באותו בניין, אותה דירה עם אותם מאפיינים, 4 חדרים, נוף לפארק, עם חניה וכו' וכו'. אחד מחר כמובן אותה רמת שיפוץ, אף אחד לא ציפה את הקירות בטעות בזהב, אבל אז דירה אחת נמכרה ב4 מיליון, הוא מחר ב3,900 ו4.1. אז אפשר לעשות ממוצע, שוב, כמובן בטווח זמן שהוא סביר, לא לקחת עכשיו דירות שנמכרו לפני 5 שנים, כי אז המחירים הם שונים, אוקיי? אז זה נורא קל. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, היא באמת כל הנושא של מה שנקרא, וזה טיפה למי שאולי קצת יותר מבין, יש את כל הנושא של מה שנקרא replacement cost, זה תמיד בדוחות שמיים, אני יודע שזה שלב אחד למעלה, אבל כן יש מה שנקרא, תמיד גם בדוחות שמיים, כל מי שקנה דירה ולקח משכנתא, תמיד בדוח שמיים, יש מה שנקרא עלות ההחלפה. בדיוק, עלות ההחלפה, replacement cost, וזה גם נותן עוד איזשהו מדד, זאת אומרת, כמה עולה לבנות כזה חדש, כולל עלות הקרקע, עלות בנייה וכו' וכו', ואז בעצם אגב מתוך זה אפשר לראות תמיד מה שנקרא את הרווח היזמי, אוקיי, אז עלה לייצר את זה ככה, זה נמכר ככה, יש איזשהו מרווח, זה ברמת הדירות, נורא נורא קל.
לעומת זאת, כל דבר אחר, ואני מדגיש, כל דבר אחר, ונגענו מקודם, קניונים, בתי אבות, בתי מלון, דאטה סנטרים וכולי. אין הרי אף דאטה סנטר שדומה לדאטה סנטר ההוא, ואין אף בית מלון שדומה בדיוק לבית מלון ההוא. אוקיי? אז מה אפשר לעשות? איך בסוף באמת משערכים, מה שנקרא, שווים של נכסים מסחריים? כאן באמת נכנס מה שנקרא המונח קפריט, אוקיי? או שיעור היוון. מה בסוף אומר שיעור היוון? בסוף אתה שואל את עצמך שאלה, מה זה קפריט? אגב, זה capitalization rate, זאת אומרת, נקרא לזה, שבעברית זה בעצם שיעור היוון. עכשיו, מה זה שיעור היוון בסופו של דבר, אוקיי? אני משקיע. כמו שאמרנו בהתחלה, לי יש אלטרנטיבות. אני יכול ללכת לשים את הכסף בבנק, קבל עליו, כמו שאמרנו, 5%. אוקיי? עכשיו, מצד שני, יש לי אפשרות ללכת ולבנות נכס מסחרי, לקנות נכס מסחרי, זה לא משנה, בואו נדבר רגע במונח דווקא, לקנות נכס מסחרי עובד, כי כל הנושא של בנייה זה דברים קצת אחרים, שם נכסים מרווחים יזמים, נדל"ן מניב. מסחרי מניב. מניב, בדיוק. אז אם היום יש לי 5% תשואה בבנק, אוקיי? איזה סיבה יש לי באמת ללכת ולקנות נכס מסחרי מניב, שלא עושה איזשהו מרווח, איזשהו ספרד, איזשהו פיצוי, compensation על זה שאני לוקח את אותו סיכון, ולא שם את הכסף בבנק. ובסוף שמסתכלים על זה רגע בצורה מתמטית פשוטה, אז איך מגיעים בעצם לשווי של הנכס? אוקיי, אז שואלים את עצמנו שאלה מאוד פשוטה, אוקיי, אנחנו יודעים שהנכס הזה מניב היום, לצורך הדוגמה, 1,000,000 יורו, ענבה, נטו, שוב, תשואה נטו, מה שנקרא חוזי טריפל נט, זה לא משנה, אוקיי? ואנחנו רוצים היום, אנחנו החלטנו, אגב, רק לדייק, הנושא הזה של שיעורי היוון, זה דבר שהוא ידוע, זאת אומרת, זה לא שעכשיו מישהו צריך לנחש, כלומר, דוגמה, הכוונה, דאטה סנטר באזור כזה, בעיר כזאת, השיעור היוון שם הוא 10%, אוקיי? כלומר, אני מצפה לקבל תשואה של 10%, היום, בזמן שאנחנו אוהבים, אני ואתה יושבים ומקליטים את הפרק הזה, כי בבנק יש 5, אני מצפה לקבל פי 2 מה שאני מקבל על ריבית חסרת סיכון, וזה באמת תלוי אזור, זה תלוי סקטור וכולי, אז רק מהבחינה הזאת שלחזור לדוגמה המספרית, אז אם יש לנו בעצם ענבה של 1,000,000 יורו, אוקיי, מחלקים את זה בשיעור היוון ומקבלים את השווי העקרוני שאני מוכן לשלם. אז אם יש לי 1,000,000 יורו הכנסה, לחלק ל10% תשואה, שזה מה שאני מצפה לקבל, אני מוכן לשלם על הנכס הזה 10 מיליון. זאת אומרת, אז כל אזור וכל הנכסים באיזשהו סקטור, אז יש כנראה שמאים או חברות מחקר או אנשי מקצוע שפעילים בשוק ומכירים, אומרים, פה נהוג קאפ רייט של כך וכך. ואז אתה הולך ובודק, כאילו, אוקיי, מה התזרים נטו שמתקבל מהנכס הזה? נכון. ואז בעצם אתה גוזר מפה את השווי. נכון, עכשיו אני רוצה רגע... שזה, מי שקצת מכיר אג"ח, זה בערך איך ששוק האג"ח עובד. נכון מאוד. עכשיו אני רוצה רגע, אם היה פה במקרה אולי משקיע מתוחכם שיושב איתנו פה בחדר, הוא היה רוצה רגע להקשות עלינו. למה? מה הוא אומר? הוא אומר, רגע, אז מה שאתה אומר בעצם במשפט האחרון שאמרתם, יכול לבוא מישהו, אוקיי? בעצם לעשות איזה, בוא נקרא לו, זה חוזה פיקטיבי, אני בכוונה רגע מקצין, שזה לא 1,000,000, נגיד שהסחירות האמיתית של נכס כזה זה 1,000,000 יורו, הוא הולכת להזכיר את זה ב2,000,000 יורו, ובמילים פשוטות למכור לך את זה בפי 2, כי אמרנו שאנחנו יודעים דאטה סנטר באזור הזה והזה, זה 10%, 10%. אז יש פה אלמנט שמאוד מאוד חשוב לשים אליו לב, ואני כן רואה הרבה מאוד משקיעים שקצת נוטים, לא יודע אם זה מחוסר הבנה או לזלזל בזה, זאת אומרת, בסוף שאתה בודק את ההנבה, את המרכיב הזה של ההכנסה מסחירות, זה לא רק לעשות את התחשיב הזה של אוקיי, באיזה קרפייט אני קונה את זה. אוקיי? זה לא, זה גם לבדוק באמת שהחוזה סחירות הזה, שבסוף צריך, בדרך כלל נהוג לדבר במחיר למטר לצורך העניין, כן? אז הוא באמת ריאלי. אגב, חזרה לרזידנציאל, להגיד גם על זה, ראיתי בעבר גם כל מיני מקרים בדירות, עוד לפני הרבה מאוד שנים, בבאר שבע שמה היו עושים? היו מראים לך להרבה מאוד משקיעים פחות מתוחכמים, היו לוקחים דירה שהסחירות האמיתית שלה היא סתם, היא 2,000 שקל, בוא נגיד, והיו באיזושהי תצורה, שלפעמים גם היו עובדים קצת על הסוחרים עצמם, אבל היו מצליחים להכניס סוחרים ב-3,500 שקל, שזה פיקטיבי, למה? כי זה סוחרים זמנים שנכנסים, מבינים מהר מאוד שזה לא הסחירות ובורחים. אתה חשבת שקנית דירה מדהימה, עם תשואה 5% או משהו כזה, אבל אחרי חצי שנה, כשנגמר החוזה עם אותם סוחרים, פתאום אתה מבין שאופה, זה לא באמת אותה תשואה, אני מקביל את זה חזרה באמת לנדל"ן מסחרי, אותו דבר. צריך לבדוק
הסחירות עצמה היא סחירות שוק אמיתית, ולא מנופחת או משהו כזה. אחרת זה מביא תוצאות לא נכונות. איך אתה עושה את הדבר הזה? כאילו איך אתה בודק? אז יפה, אז קודם כל יש המון מחקרים, בסדר? לא צריך היום לחשוב שהכל הוא מורכב מדי. יש באמת פירמות בינלאומיות, מי שמכיר, CBRE, JLL, קוליירס, קושמן וכולי. יש להם דוחות בחינם לגמרי, אתם יכולים להיכנס לאתרים, הם עובדים בכמעט כל שוק. זאת אומרת, אני יכול להיכנס לאחד האתרים של החברות מחקר האלה, שאמרת, ונגיד לבדוק כמה הולך חוזה שכירות למחסן לוגיסטי, בפאתי מדינה מסוימת בארצות הברית. אתה יכול להגיע קודם כל לקאפ רייטס, זה בטוח, אוקיי? וכן, ברמה, אתה יודע, קצת יותר עמוקה, שבאמת צריך להעמיק, צריך גם, בסוף עוד פעם, אף אחד לא מצפה ממי שמאזין לנו, כנראה לא הולך להיות יזם בחול. לא, אבל הוא רוצה לבדוק, הוא אומר, באה חברה מסוימת שמגייסת משקיעים, הוא צריך לאמת את היזם, בדיוק, הוא צריך לאמת את הנתונים, ובדרך כלל במצגות שאותו יזם מציג לך, הוא צריך להראות לך, תראה, בסוף המחיר, סתם, בבתי אבות המחיר למיטה הוא ככה וככה, ולהראות לך את הקומפס, מחסנים לוגיסטיים, בוא נראה לך סתם, במדריד, הנה פה יש 10, זה המחיר למטר שמשלמים בכל אחד מאלה. המצופה מהיזם לספק לך את הנתונים האלה, אבל אתה גם יכול, מי שיש לו ככה קצת... האמת שאני יכול לתת עוד דרך פשוטה, יחסית לעשות את זה, שזה קרנות ריט ציבוריות, שפעילות בכל התחומים האלה, במיוחד בארצות הברית, וזה פשוט לאתר את הקרנות האלה, להיכנס לדוחות שלהם, הן מפרסמות במצגות, לגמרי. ממש, מה המחיר שכירות למטר, כמה הם שיפרו אותו וכולי, המון פרמטרים, המון נתונים, אבל שם באמת רואים את הקומפס האמיתי, מה המחיר שכירות שהם מקבלים למטר, אולי גם כמה קאפקס הם משקיעים, ואז אפשר קצת גם לעשות עוד חישובים, על הבסיס הזה, אבל ממש לראות, ואז מפה לראות שאוקיי, אז הציעו לכם, סתם אני אקח עכשיו שהיא דוגמה, כי יש הרבה כאלה, מרכז מסחרי בפלורידה, לדוגמה, עם איזשהו מחיר, שאומרים לך, זה המחיר שאנחנו קוראים, זה המחיר שנמכור, או זה המחיר למטר שנקבל, וואלה, יש מספיק קרנות ריט בארצות הברית שפועלות, מחזיקות מרכזים מסחריים בפלורידה, שוב, גם פה זה מדינה ענקית, ויש הרבה הבדלים והרבה... אבל כן אפשר למצוא, גם בדרכים האלה, מי שקצת רוצה להעמיק ולחפור, כן יכול למצוא שם את מה הקאפים, מה מחיר למטר, שכירות, ולהקיש מפה, לאמת, מה שאנחנו רוצים, שורה תחתונה להגיד לכם, זה איך לאמת את המידע שמציגים לכם. נכון, ואני רוצה רק לסגור את הנקודה הזאת, אף אחד לא מצופה מאף משקיע שמציעים לו עכשיו לבוא להשקיע בחו"ל, להיות אנליסט לדלן, בסדר? זה לא המקצוע, אתם כן צריכים לוודא שלפחות מציגים בשקפים, במצגות, אם זה לא, לשאול את היזם, האם התשואת שכירות, זאת אומרת, יש בסוף יזם, זה תפקידו, בין היתר לספק את הנתונים, לספק את הדאטה, ודאטה אמין. לא, כי תשמע, זה נקודה חשובה, כי אני רוצה פה להרים איזשהו דגל, שאני כבר מתחיל לשמוע, מכל מיני מקרים וכיווניים, יש עכשיו בשנים האחרונות נהירה מאוד מאוד גדולה של ישראלים, לקנות דירות בפורטוגל, באתונה, בכל מיני מקומות כאלה. אני כבר מתחיל לשמוע כל מיני סיפורים על שמקומיים בעצמם כבר מדברים על זה שיש שוק לישראלים. זאת אומרת שלישראלים מציעים איזשהו מחיר שהוא לא באמת קיים בשוק המקומי. כי להם זה נראה זול בהשוואה לישראל, כי הם לא בודקים, כי הם לא עושים את הבדיקת קומפס הזאת, לא בודקים כמה שכירות למטר, ואפשר לנפח להם מחירים. אני רוצה לנצל באמת את הפרק הזה, ולהגיד לכל מי שמאזין, תרגישו חופשי לשלוח לנו בתגובות, באמת אין כמעט מדינה שלא בצורה כזאת או אחרת פגשנו יזמים שעובדים בה והציגו לנו, אין כמעט מדינה בוא נגיד באירופה ובארצות הברית, שאני אישית לא מכיר היום את האתר שאפשר ללכת ולבוא ולבדוק, בטח ובטח בתחום המגורים, כי אמרת ישראלים בפורטוגל, זה בדרך כלל דירות שבאים וקונים היום בפורטו, שזה כזה הייפ וכו', אתונה גם כן. אתונה, מדריד, הכל, לא, וישראלים נמצאים בקפריסין, באמת, כל מקום, ואין היום, באמת, סתם אני גם יושב ללמוד ברמה אישית שסתם לחקור, לעשות את ההשוואות לפעמים גם במדינות, לראות איפה יש הזדמנות וכו'. אז אני רק אומר, מי שרוצה, שירשום לנו בתגובות, ניתן לכם אתרים, ספרד, פורטוגל, ארצות הברית, כל מקום אפשר ללכת להשוות, כמה המחיר למטר, באמת, זה היד 2 של המדינות, לא אפשר ללכת להתפתות אחרי דברים, דווקא ברזידנציאל כן אפשר להיות קצת יותר ברמת אנליסט נדל"ן, ובעצם לבדוק ולאמת את הדברים ברמות הכי גבוהות שיש. יפה, אז מה בעצם אתה אומר? אתה אומר את הדבר הבא,
כדי לעלות רמה כמשקיע נדל"ן, אתה צריך נגישות למידע אמין ואיכותי, ולאמת את כל הנתונים שמציגים לך, ובשביל זה אני גם רוצה להזמין אנשים להירשם לרשימת תפוצה שלנו, כי זה בדיוק מה שאנחנו עושים, באמת, נגיד ביושר, שמה שאתה עושה כל שבוע, אתה מוציא סקירות, אתה מספר על מה שקורה בעולם, אתה מביא קצת נתונים, אז מי שרוצה באמת גישה למידע... אז תזמין אותם. אז אני אומר, מי שרוצה גישה למידע קצת מעבר למה שהוא שומע פה, וטיפה באמת לשדרג את היכולת וההבנה שלו, ואת הנגישות שלו למידע כמשקיע נדל"ן, אז תצטרפו, יש לינק בתיאור הפרק, תצטרפו, או לינק כאן מתחת לסרטון, תצטרפו לניוזלטר ותקבלו מדי שבוע סקירות, עדכונים, דברים מיוחדים, מעבר למה שאתם שומעים פה. אז בואו נחזור לתוכנית שלנו, אוקיי? ואני רק מזכיר רון שבפרק 5, הכנו מצגת מאוד מתמצתת, שבעצם מדברת על כל הסקטורים, והצעות שאפשר היום למצוא בשוק, זה כללי, אני רוצה להגיד, יש הרבה מקרים וכל מקרה את גופו, ויותר פריים ופחות פריים, באמת ניסינו לתת איזשהו מענה כזה קצת יותר מלמעלה, לפחות שתבינו באמת את נקרא לזה את התשואות אולי הייתי אומר ראויות בכל סקטור. את נקודת הפתיחה ההגיונית. הגיונית. שעושה שכל בתנאים של היום. בדיוק, בתנאים של היום, ואגב התנאים של היום, אני רק רוצה להזכיר לכם, וזה מדבר מכל מה שדיברנו בהקשר של הריבית בשוק, שאם אני זוכר נכון, מה שהכנו את המצגת, אפילו הריבית כבר ירדה, אוקיי? זאת אומרת שבספטמבר כבר הייתה עוד הורדת ריבית, אוקיי? ובעצם עקרונית, ואם אתם זוכרים מקודם דיברנו על זה שיש מרווח, עקרונית הוא כאילו מרווח קבוע, אוקיי? זאת אומרת שכל הצעות שאתם רואים היום במצגת, עקרונית, הן צריכות להיות 0.5% למטה. נכון. בסדר? לפי הורדות הריבית. האמת, לפני שניגע, בעצם, בואו נפשט את זה למילים מאוד מאוד פשוטות. יש לנו איזשהו קו 0, נקרא לו, אוקיי? איזשהו קו שזה מה נקבל בבנק. לא צריך לשבור את הראש. עכשיו, מפה, ככל שאני עולה ברמת הסיכון, ככה התשואה שלי אמורה להיות, או מפוצה. הפיצוי שאני דורש. בדיוק. בשפה הנכונה, הפיצוי שאני דורש, הוא אמור להיות גבוה יותר, לספק לי יותר פער גדול יותר, מאיזשהו נקודת האפס שלי. ואז בעצם, יש פה גם הרבה מאוד common sense, נקרא לזה ככה. נכון. כי אתה בא ואומר, אוקיי, בוא נתחיל. משרדים היום, אוקיי? משרדים היום נחשב תחום מאוד מאוד מסוכן. רמת הסיכון בו היא מאוד מאוד גבוהה, והזכרנו את זה גם בפרק על הסקטורים, ודיברנו שמה על אחד שאין היום, אם פעם יזמים היו יודעים להגיד, אני לפר עובד צריך X מטר, X סקוואר פוט במשרד, הרי היום עם הקורונה, עבודה היברידית, כן, לא, חוזרים, לא חוזרים, אין עדיין איזשהו נקודת איזון של הדעת, אז יזמים קצת מתרחקים מזה עכשיו. התחום עוד לא התייצב. התחום לא התייצב. יש שם אי-ודאות. אי-ודאות משמעו סיכון, מה שאומר שמעל נקודת האפס הזאת, שאם היא היום 5% היא 5%, אם היא 4 היא 4, אני אדרוש איזשהו X מסוים מעל. היום זה בערך, נגיד, פי 2, פחות או יותר. ממש. ולכן במשרדים יש שם תשואות גבוהות, בדיוק בגלל נושא הסיכון. ואז מפה כבר תעשו את אם אתם הולכים לריטייל, למשל, לקניונים גדולים, בפריים לוקיישן, שהם עדיין מאוד מאוד משגשגים ומאוד מאוד מוצלחים. רמת הסיכון, שאומנם זה עתיר תפעול, יש הרבה סיכוני תפעול וכו', אבל כקונספט, כנראה שקניון רמת אביב או עזריאלים בפריים לוקיישן וכו', ימשיכו לעבוד ולעבוד חזק, וכנראה ששם אז הצעות שהפיצוי שתדרשו הוא לא כמו במשרדים. נכון. הוא יהיה קצת מופחת מזה. נכון. זה איפשהו באמצע, בין האפס למשרדים. בדיוק. אגב, משרדים, אני רוצה לגעת באיזו נקודה מעניינת, שבהקשר הזה שהתחום היום הוא עדיין חווה איזושהי יציבות, עכשיו, לא רק שהוא חווה איזושהי יציבות, גם יש איזושהי תופעה היום שיכול, אני רואה פשוט הרבון פרסומות, בוא תקנה משרד פה, בוא תקנה משרד שם מלא. אוקיי, עכשיו תנסו לדמיין שנייה מצב שאתם הולכים וקונים מהמשרד 200 מטר, עם גמר, בלי גמר, לא משנה. במי אתם בעצם מתחרים? אתם מתחרים בכל אלה שנותנים מענה לחברות שהיום מתמודדות עם היציבות האלה. מי זה אותם חברות? זה כל ה-WeWork'ים למיניהם. אוקיי, כי הם באה חברה
באמת, החברות לא יודעות היום, כמו שאמרת, העובדים רבים איתם, לא, אני רוצה לעבוד מהבית, הנה בדיוק אתמול או שלשום כתבה אמזון. 5 ימים בשבוע. 5 ימים בשבוע, חבר'ה נגמר, חגיגה נגמרה, וזה לא נגמר, חכה, עוד יריבים, לא משנה, רק אומר שאתם היום חושבים ללכת שוקלים, ללכת להשקיע במשרד, כי הנה, יש באמת תשואות גבוהות, אתם מתחרים באותן חברות שנותנות מענה לכל... אני אומר, תשואות גבוהות, זה רמות סיכון גבוהה. בסדר, התשואות הן על הנייר. התשואות הן על הנייר, אוקיי, אז אמרנו, אז נגיד זה מסמן איזשהו קצה, אוקיי? עכשיו בואו נלך אז למקומות אחרים, בואו נלך לתחום האירוח, אוקיי? מלונאות, בתי אורך וכו'. בואו נדבר אפילו, הייתי אומר ככה, זה בריף קצר על סקטור ברמת התשואות, כי... אוקיי. אז ככה, קודם כל, תראו, בואו נדבר דווקא במקומות שאני באמת מכיר סך הכל מאוד טוב, וזה גם שני הסקטורים שאנחנו משקיעים בהם היום בנקספוינט, שזה תחום ההוספיטליטי, בתי מלון ואפרט-הוטלס, ועולם הדיור מוגן. בסדר? עכשיו, בסוף זה גם מאוד תלוי באמת פר מדינה. כלומר, כשאנחנו מסתכלים דוגמה היום על ספרד, ודיברנו על זה גם בפרקים הקודמים, רואים מדינה שהיא מאוד מערכת חיים, זאת אומרת, יש פה ביקוש מאוד מאוד גדול, כנ"ל גם בתחום ההוספיטליטי, ספרד שנייה בעולם היום בתיירות, אוקיי? לעומת זאת ישראל, ואני אקן לך אותה רגע כהגבלה, דווקא אני חייב להגיד שבתחום הדיור מוגן מאוד דומה, חסרות מיטות בישראל, זה ידוע, גם ישראלים בסך הכל לעמוד כל הלחץ והסטרס וכל משקרה פה מערכת חיים. לעומת זאת, אוקיי, בתחום המלונאות, אוקיי, איך אומרים, לא נעים להגיד, אבל התחום היום מאוד מאוד חבוט, הרשתות הגדולות מאוד מצליחות, הן עתירות מזומנים, הן מצליחות איכשהו להחזיק את עצמן, אבל הרשתות הקטנות, כל המלונות בוטיק, מאוד חבוטים, לא נעים, אין תיירים, גם אלה שהפכו להיות מלונות מפונים, אנחנו נכנסים פה לא מקים, אבל לא משנה, רק שתבינו, אני מנסה להעביר, שבסוף שאתם באים, אין סקטור שהוא נכון, אותו דבר זה בכל מדינה, בסדר? זאת אומרת שבא היום מישהו ואולי מסתכל על המצגת שלנו ורואה במלונות בין 5-9%, אתם צריכים להבין, זה פי 2, 5 או 9 או 15 אני מעגל, זה פי 2, זה המון. זה אותו מלון שיכול להיות שווה 1 מיליון או 2 מיליון יורו, או תשואה שעושה 5 או 10%, זה המון, שלא יישמע שזה 4% זה כאילו פער קטן. בשווי זה פי 2, זה המון. כן, אגב, מי ששוב טועה איזה מצגת, אז לכו לפרק 5, תסתכלו שם בתיאור הפרק, תמצאו לינק למצגת, זאת המצגת שאנחנו מדברים עליה. כן, מלונות, אז אמרנו בין 5-9%, היום בתי אבות גם באזורים של בין 5-8, תלוי באיזה מדינה, תלוי בכמה זה פריים וכולי. מולטי פמילי ארצות הברית גם, איזה אסט קלאס, כן פריים, לא פריים, אזורים של 5-7, קניונים גם, ופה צריך ככה לתת רק איזה מילה, יש הבדל בין הקניונים הקלאסיים שננטשו, ושוב כל אתה בא לקנות, אתה קונה היום חולצה, זאת אומרת כל העולם שעובר לאמזון. בסדר, אנחנו לא מדברים, אז נכון, גם פה, גם במסחרי, יש לך את הקניונים בפריים לוקיישן, ה-A-קלאס בפריים לוקיישן, יש לך קניונים שהיו בכל מיני, נקרא לזה, ערי לוויין וכאלה שננטשו ועומדים כמו פילים לבנים, ככה בארצות הברית אפשר לראות כל מיני כאלה, מי שקצת יצא לו לנסוע ולטייל, אז זה כבר עולם שמת, אבל זה לא כמו במרכז העיר, זה משהו אחר. יש את האוטלטים, שזה האזורים יותר פתוחים, כמו מרכזי ביג כאלה, שנמצאים ככה בסמוך לשכונות, לפרברים, שכונות מגורים. שגם נותנים הרבה סרוויסס. נכון, זה עניין אחר, זאת אומרת, זה מאוד מאוד תלוי, אבל שוב, בסוף אתה צריך לאמוד את רמת הסיכון, מה כביזנס יש עליו יותר סכנות, ומפה כבר יש עוד צירים שעובדים כדי להגיד כמה אתה רחוק מהפריים לוקיישן, או מה זה בכלל פריים לוקיישן במקרה הזה. ואתה אומר, כמו שאתה אומר, מלונאות בישראל זה לא מלונאות בספרד, זה סיכונים אחרים לגמרי, זה משוואה אחרת לגמרי, זה לא בדיוק מלונות באוקראינה. אוקיי, אבל עזוב אוקראינה, אז תלך ליד, תלך ללטביה עכשיו. גם שם כנראה, אני לא יודע, אבל אם אני כבר מנסה להפעיל את ה-common sense על סמך הדברים שאמרנו, כנראה שצועת פרמיית הסיכון, או צועה נדרשת בתחום האירוח בלטביה היום,
היא כנראה תהיה יותר מוגברת בגלל מה שקורה במדינות השכנות ליד, והסמיכות שלה לרוסיה ומקומות ודברים כאלה. אז אני אומר, כבר פה אפשר להפעיל איזשהו common sense ולהתחיל להגיד, או להתחיל להבין את היחס בין ריבית חסרת סיכון לרמות סיכון לתשואה נדרשת על הנכס. בוא שנייה נוסיף עוד אלמנט לדיון. דיברנו על קאפ רייט, על מה זה קאפ רייט בעצם, ואיך זה עוזר לנו להבין שווי של נכס. עכשיו, הרבה משקיעים נתקלים במצגות או בהצעות לכל מיני עסקאות והשתתפות בפרויקטים, עם אלמנט של השבחה. כן, אבל עם כמה, נקרא לזה, כמה ענפים של המושג הזה, או כמה הרחבות של המושג הזה. אז מדברים איתם הרבה פעמים על קאפ רייט כניסה, על קאפ רייט מיוצב, על קאפ רייט יציאה. אז בוא שנייה נבין את הדברים האלה, מה זה אומר בעצם. מעולה, אז בעצם דיברנו עד עכשיו, באמת התמקדנו בכל מה שקראנו לו, והדגשנו את זה בהתחלה, נדל"ן מניב, ואם אתם זוכרים, אמרתי משפט שבוא נגיד שזה לא זז, ההנבה לא עולה, לא יורדת, אוקיי, אבל בסוף זאת לא המציאות, אוקיי, המציאות היא יותר מורכבת, ובאמת יש הרבה מאוד פעמים שיש אלמנט של השבחה, אוקיי, בין אם זה השבחה פיננסית, כי החוזה צמוד למדד, אוקיי, זה לא השבחה פיזית, זה השמדה פיננסית, ויש גם הרבה מאוד אלמנטים של באמת השבחות יזמיות, בוא נקרא לזה. מה הכוונה? יכול להיות יזם שאומר, אוקיי, מצד אחד אני קונה נכס שעושה היום, נמשיך עם הדוגמה שמקודם, 3% תשואה, ואז כאילו יש אנומליה, אז למה לי להשקיע איתך? כי בבנק אני עושה 5, אמרנו. אבל היזם אומר לך, רגע, היום זה 3%. היום, אבל אני יודע שיש פה לנכס הזה אפשרות להוסיף אולי עוד 2 קומות, או אפילו לאו דווקא בכך, אגב, הרבה מאוד פעמים יש השבחות פיזיות, שזה תחום מאוד מעניין. לדוגמה, יזם שקונה אולי נכס מסחרי, דוגמה קניון, והולך ויודע להביא רשתות יותר גדולות, או פשוט לשחלף את הסוחרים, ולהעלות את התשואה בפי 2. וראינו הרבה מאוד מקרים כאלה, הקיצוני שבהם היה זוג קולגות בפלורידה, שלקח מיין ביג כזה בפלורידה מן הסתם, ושם הוכלס 20%, שמסתכלים על האוקופנסי 20%, ומסתכלים על התשואה, הייתה כמובן מאוד מאוד נמוכה, והם באו ואמרו, אנחנו הולכים, כן, היה שם גם השבחות פיזיות, אבל כן, אנחנו הולכים להעלות את התפוסה ל-100%, ומכאן בערך היה, אם אני זוכר נכון, זה פי 3 או פי 3 בענבה, אז יש גם הרבה מאוד מקרים כאלה, זאת אומרת, זה לא שאתה אומר, אני קונה נכס, העולם הוא לא באמת עובד ככה, אני קונה נכס, זהו, זאת התשואה, נגמר, לא עולה, לא יורד גם, אלא צריך באמת לתת גם איזשהו ביטוי לאלמנט ההשבחה, ומכאן בעצם נגזרים המונחים. אז מה זה קאפ רייט בכניסה? קאפ רייט בענבה בכניסה להשקעה, אוקיי? קאפ רייט מיוצב, זה באמת אחרי תקופת ההשבחה, אוקיי? וזה בדרך כלל כן מתייחס לעולמות של השבחות יזמיות, לא השבחות פיננסיות, כי בדרך כלל השבחות פיננסיות זה אוקיי, הצמדה למדד, אז בסדר. נכון שגם הקאפ יהיה שונה כשהעסקה... ריאלית זה אותו דבר. ריאלית זה אותו דבר, בדיוק. אז בעצם קאפ רייט מיוצב, זה אחרי אותה תקופת השבחה, 2, 3, אוקיי, צריך לפעמים משפצים וכולי, מחליפים את הסוחרים, אז זה הקאפ רייט המיוצב, שהוא בסוף העסקה, ואז נשאלת השאלה, מהו קאפ רייט היציאה? כלומר, איזה תשואה אני מוכר לקונה העתידי שלי? ושם יש תמיד מה שנקרא טבלת רגישות, כי זה קצת ניחוש, כי כמו שהסברנו בהתחלה, קאפ רייט הוא נגזרת של ריבית בסיס, ואם עכשיו העסקה היא ל5 שנים, ולפעמים יש עסקאות שהן בטווחים טווחי ביניים של 3 עד 5 שנים, לא יודעים מה תהיה הריבית ביציאה, ולכן מצופה מכם, וכמובן מהיזם, לפתוח איזושהי טבלת רגישות, ולהראות לכם, תחת כל מיני הנחות, ריבית בעיקר, מה תהיה התשואה הסופית שלכם כפונקציה של ריבית. וצריכים להראות טבלה שהיא די רחבה, בין מקום מאוד אופטימי של ריבית מאוד נמוכה, זאת אומרת ריבית יורדת, קאפ רייט יורד, אני מזכיר, שווי נכס עולה, אבל גם מצב של ריבית עולה. זה שהיום אנחנו חושבים שהריבית הולכת לרדת, אף אחד לא מבטיח לנו כלום, זה יכול להשתנות מחר. כן. וזה קאפ רייט יציאה, הערכה על הקאפ רייט יציאה, באיזה קאפ התזרימים מחר. בוא ניתן איזה דוגמה מספרית קלה, כי אגב, הקאפ רייט עצמו יכול גם לא להשתנות, להיות אותו קאפ רייט, אבל עצם זה שהוספת איזשהו אלמנט שמגדיל את התזרים, בעצם העלה את המשמעותית, אז בוא ניתן דוגמה.
את השווי של הנכס. נכון, אז בואו ניתן דוגמה מספרית פשוטה שנמחיש את זה. נמשיך עם הדוגמה שמקודם, נניח יש נכס מיליון יורו, שבאמת... נותן לך 3%, אוקיי? נותן לך 5%, דוגמה עגולה, אז נגיד בעצם זה השווי שלו, עקרונית הוא 20 מיליון, אוקיי? עכשיו בואו נניח שבאמת אני יזם, ועשיתי עבודה מאוד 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 טובה, והעליתי את התשואה ממיליון ל2 מיליון. אוקיי? רק על ידי... אני אומר אפילו, 2 מיליון זה הרבה, אפילו 1,200,000. אני יזם... בוא ניתן משהו, כדי שתבינו אותה, כי זה לא פי 2, זה לא חייב להיות פי 2. נכון, זה... עשית 1,200,000, ממיליון הבאת ל1,200,000. בדיוק. ומחרת באותו קאפרט. באותה תשואה. זה התשואה נדרשת. בדיוק, 5%. הריבית לא עלתה, לא ירדה, הקאפרט נשאר זה, אז בעצם העלית מ-20 ל-24. נכון. אוקיי, רק שיהיה ברור, גם הקונה העתידי שלנו מסתפק ב5% תשואה. מה זה מסתפק? זה השוק. זה השוק. זה השוק. הריבית לא עלתה. הוא לא ימצא יותר טוב. בדיוק. זה השוק. נכון. אבל מה קורה אם הריבית יורדת? אוקיי, אז בואו נניח שיורדת מ5% ל4%. בעצם לוקחים את אותם 1,200,000, נכון? ומחלקים אותם ב4%. אז פתאום כבר הצלחנו למכור את אותו נכס ב30 מיליון. אוקיי? או הפוך, בואו נעשה דוגמה שהריבית דווקא עולה. אז הריבית עולה ל6%. בואו נעשה את הדוגמה המפחית שהריבית עלתה ב1%, ונניח שעכשיו הקאפ, הוא רוצה גם עכשיו, הוא רוצה 6%, כי זה הקאפ, אוקיי? אז 20 מיליון. זאת אומרת, לא הרווחתי. עבדתי 3 שנים, החלפתי את הסוחרים, באמת, שמנו המון זמן, אבל לא הרווחנו בסוף שום דבר, ויש גם דוגמה שהפסדתי אגב, אוקיי? אני סתם הריבית עלתה אפילו ב2% ל7%, זה הקאפרית שהוא עכשיו צריך להסתפק בו, אז פתאום אנחנו כבר מפסידים כסף, אנחנו ב17 נקודה... זאת אומרת, אם הריבית ירדה ולא עשית כלום, הרווחת. אם הריבית ירדה מ5 ל4, כן. הרווחת פה... פער הריבית. הרווחת את פער הריבית. אם הריבית נשארה אותו דבר והשבחת את התזרים ומכרת באותו קאפרט, הרווחת. נכון. אם הריבית עולה, יכול להיות שגם כן אם השבחת את התזרים, עדיין נשארת באותו מקום או אפילו הפסדת. כן, אני רק רוצה לחדד עוד שאנחנו מדברים על רווחי הון. יש את ההנבה, זה תשואת שכירות, היא שלך, היא קיימת. קנית 5% תשואה. זה שלך, זה קיים. קנית את התזרים. קנית את התזרים. אנחנו מדברים על רווחי הון, רק שיהיה ברור שההפסד והרווח יכול להיות לבוא בהקשר של רווחי הון לעומת מחיר הרכישה, בסדר? מהבחינה הזאת. אוקיי, אז זה בעצם קאפרט כניסה, קאפרט מיוצב, קאפרט יציאה, מה בעצם המהות של המושג הזה ומה עומד מאחוריו, ומה המשקיעים צריכים לדעת לגבי זה, ומה משפיע עליו. זאת אומרת, זה בעצם ככה משערכים את הנכס. שוב, גם פה, איך להגיע לדברים האלה, אז יש המון מידע זמין וחינמי באינטרנט, רק צריך לוודא שהוא ממקורות מהימנים. יש גם דוחות של חברות ציבוריות, קרנות ריט, שגם מפורסמות, שם צריך לזכור רק שיש איזשהו פער בין קרן ריט, סחירה, נזילה, לעומת השקעה שהיא לא סחירה או לא נזילה, יש תמיד איזשהו פרמיית נזילות זה נקרא, ולכן דווקא בדוחות של הגדולים, לא להיכנס הכוונה לציבוריות, הדוחות של ענקי הנדל"ן הבינלאומיים, ואמרתי מקודם, JLL, סיברי, קושמן, קולייר, באמת, יש דוחות כמעט לכל מדינה, כמעט לכל סקטור, לפחות ברמת הקאפריץ. יפה. אגב, אני רוצה לתת פה ככה אולי תובנה אחרונה לסיום. דיברנו בעצם, ריבית משפיעה על הקאפריט, על הנכס, על המחיר שלו, ואמרנו, התזוזה שלו פריים לוקיישן, או מה שמוגדר פריים לוקיישן, אוקיי? עכשיו, מן הסתם, כל סקטור, וגם זה אני מחזיר אתכם למצגת של פרק 5, הפריים לוקיישן קצת יכול להיות מוגדר אחרת. ואז פה אתם צריכים לחשוב, ככל שאתם מתרחקים מהפריים לוקיישן של אותו סקטור, ככה בעצם אתם קצת מבטרים, זאת אומרת, אתם קצת... דורשים... קאפ גבוה יותר. כן. תשואה גבוהה יותר. אז אני לא יודע אם אתה דורש תשואה גבוהה יותר. כאילו, הסיכון שלך גבוה יותר. זאת אומרת, כן. ואז אתה צריך לבחון, זאת אומרת, מה הנקודה? זאת בעצם בדיוק הנקודה. אתה צריך לבחון מה הקאפ-רייט בפריים לוקיישן. עכשיו, אם אני מחזיר אותם למשרדים, אוקיי? שבן אדם רוכש משרד, ולא משנה, בצומת רעננה, או בכל מיני מקומות, או בפתח תקווה, או באיפה שעולה, הוא צריך לבדוק מה הקאפ-רייט במרכז תל אביב על התחנת רכבת. למה הוא צריך לבדוק את זה? כי ביום שיהיה איזשהו משבר בשוק, הוא צריך להבין
החבר'ה של הפריים לוקיישן, שהם לא יוכלו להביא סוחרים, הם ייתנו את המחירים שהוא נותן בפתח תקווה. ואז כל פתח תקווה תעבור לפריים לוקיישן, של להיות על התחנת רכבת במרכז תל אביב, בצומת השלום, או מה שזה לא יהיה, והוא עכשיו, זאת אומרת, זה יהיה הפער, זאת אומרת, זה הספיגה שהוא צריך לספוג. הוא צריך להבין את זה. זה יהיה הברומטר לזה, בגלל זה אתה צריך גם להבין, ברמת הסיכון שלך, כמה אתה רחוק מהפריים לוקיישן. נכון. כי הפריים לוקיישן תמיד יש לו עדיפות עליך, ואם אתה מלון, קו ראשון לים, או קו שלישי לים, נגיד את הקו שלישי לים, ואתה אומר, הנה, קניתי פה איזה גסט-האוס, אני אעשה אחלה כסף, זה הצעות וזה. צריך להבין מה קורה אם אתה אוף סיזן, או יש איזה משבר במדינה, או מה שזה לא יהיה. כל מי שלא יכל להשיג את השורה הראשונה לים, עכשיו כן יכול להשיג, ואתה, התזרים שבנית עליו, אתה כבר לא יכול לבנות עליו. זאת אומרת, אתה תמיד צריך לראות כמה אתה רחוק מהפריים לוקיישן, ולראות את הפער שיש לך ביניכם, כדי להבין גם כן מה רמת הסיכון, מה התשואה העודפת שאתה צריך לדרוש על הדבר הזה. ובדיוק בגלל זה אני כל פעם מפנה לאותם דוחות של ענקי הנדל"ן, כי תמיד אתה תראה בטבלאות שלהם, ואנחנו מכירים את זה טוב, באמת יש לך את עמודת הפריים, בדיוק כמו שתיארת, ושם רואים את זה בטבלאות. יש לך את עמודת הפריים בסקטור, ויש לך את עמודת סתם, מעגל שני, מעגל שלישי לפריים. פשוט אתם תראו את המרווחים, זה בדיוק, ככה רואים את זה בדוחות האלה. אני מקווה שהנקודה הזאת הייתה ברורה. נראה לי שהיא ברורה. בסדר, 100%. נראה לי שפחות או יותר כיסינו את הנושא הזה. שוב, אנחנו מדברים ברמת המשקיע שרוצה לאמת נתונים, שרוצה לבדוק שמה שמציגים לו זה מה שקורה בשטח. אנחנו לא מצפים מאף אחד שיהפוך פה לאיזשהו יזם, או אנליסט נדל"ן, או כלכלן, ויתחיל לחשב כל מיני חישובים ודברים כאלה. כל המידע נגיש לכם, גם צריך לזכור, גם באינטרנט, גם אצלנו, מוזמנים להירשם שוב לניוזלטר ולקבל עדכונים כאלה מדי פעם. וזהו, עד כאן. תודה אורן. תודה רבה ניר, ואנחנו נשתמע בפרק הבא. תודה אורן, תודה לכולם.